לא, לא טוב. רגע, זוזי רוני. מההתחלה. תעשי לנו שלום, רביד. רביד עושה שלום בפעם הראשונה. שלום! תעשי שלום. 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 ועכשיו תספרי לנו איך את עושה אפצ'י יפה. בואי נעשה אפצ'י. את מזיזה לי את היד, ליה. אפצ'י. אפצ'י. תעשי אפצ'י. אפצ'י. כל הכבוד. עוד הפעם, תעשי לנו שלום. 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 ועוד הפעם אפצ'י אחד. אפצ'י. אז ליה, את מזיזה לי כל הזמן את היד. אפצ'י. תעשי אפצ'י. אפצ'י. עוד הפעם. אפצ'י. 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 זהו, תני לה לעשות עכשיו, ליה. תוציא לה את היד מהפה. תעשי אפצ'י. שלום! ועכשיו אפצ'י. אפצ'י! תעשי. אפצ'י. תוציא לה את היד מהפה. אפצ'י. תוציא לה את היד מהפה. אפצ'י. תעשי אפצ'י. לא רוצה. אפצ'י! ברכה והצלחה.